המוח הוא לאיבר הכי מיוחד והכי מורכב של בני אדם. לדוגמה, אם אדם קיבל מכה בראש, אפילו לא מאוד חזקה, הוא עלול לסבול לאורך שנים רבות ממגוון נזקים, כמו ניוון שרירים, בעיות בלמידה וזיכרון ובעיות בהבעת רגשות. דברים שאנחנו עושים כמעט בלי לשים לב. למרות שהמחקר על חבלות ראש נעשה כבר שנים רבות, כיום אין תרופה לאותם אנשים שסובלים מחבלת ראש. ופה אנחנו נכנסים לסיפור. המעבדה שאליה הצטרפתי עוסקת כבר שנים רבות בחקר חבלות ראש ובניסיון למציאת תרופות לאותם אנשים שסובלים מחבלת ראש. מצאנו בעבר כי שתי תרופות, אחת קשורה לכימותרפיה והשנייה לאיידס, משפרות את תפקוד המוח לאחר חבלת ראש. אבל פה לא נפתרה הבעיה. על מנת לתת אותן תרופות, עלינו לגלות איך הן עובדות וכיצד הן משפרות את תפקוד המוח. ופה המחקר שלי נכנס. במחקר ניסינו לגלות איך התרופות הללו משפיעות על המוח. ידוע כי התרופות הללו משפיעות על חלבונים של תאי מערכת החיסון. ממש כמו הכתומים פה בתמונה. אותם חלבונים משמשים כנווטים של תאי מערכת החיסון, אומרים להם לאיפה הם צריכים ללכת בתוך הגוף. תוצאות המחקר שלנו הראו שהתרופות מורידות את כמות תאי מערכת החיסון במוח, וכך הן משפרות את תפקוד המוח. שאני רוצות בגרף הבא, בשתי עמודות הימניות, אלו שמייצגות את התרופה, הייתה ירידה בכמות תאי מערכת החיסון. כך בעצם התקדמנו עוד שלב בדרך לנתינת התרופות לאותם אנשים שכל כך זקוקים להם וכל כך סובלים. בינתיים.